שם פה אנחנו מנסים סרטון של נושא שחק, כמו אנחנו מנסים שחק בלופ טרואר 2, אז יאללה בואו נתחיל. אז בואו נראה, your goal is unit all yellow blocks, push one yellow block to another. What? Loop. אוקיי. הבנתי. בוא נפציץ אותו איזה... אני פליי, נקסט לבל. The fuck is this shit? יאי, הצלחנו. נקסט לבל. בואו נעיף אותו ככה. אתם עוד תתחברו, אני מאמין בכם. אם נראה אחד בפנים, האם זה ידפוק הכל? בואו נראה מלא. בואו נראה מה קורה, אם אנחנו יכולים להרים את האזור שם ב... זה לא כל כך עוזר. פה אני אסתם אותו נושא לשחק, תודה צפיתם, כבר שנתח, פשוט פרק רואה שנושא לשחק, ויאללה ביי, להתראות.